אנחנו בימים האלה מודים לקדוש ברוך הוא שהוציא אותנו משעבוד מלכויות, נתן לנו את הארץ הזאת, נתן לנו את האפשרות להגן על עצמנו, לבנות את הארץ, להעלות יהודים לארץ. חשוב מאוד, טוב להודות להשם. יש מסורת מזמן תלמידי הגאון מווילנה, שאומרת שהימים האלה הם ימים מיוחדים לגאולתם של ישראל, והוא נוקב בתאריך הזה של אייר. דבר מאוד מעניין הוא שבדיוק בתאריך הזה, לפני 101 שנים, התכנסו אומות העולם בסן רמו, עיירה באיטליה, ושם הם קיבלו החלטה שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, לא אנגליה לבד, אלא כל חבר הלאומים, 51 מדינות, קיבלו החלטה שהארץ שייכת לעם ישראל מנהר פרת עד הים, כמו שנאמר לאברהם אבינו. אחר כך חזרו בהם כמו פרעו, אבל ככה הם החליטו, והתאריך היה התאריך הזה, אייר. וכמו שכולנו יודעים גם כן, אייר זה תאריך שנקבע בגלל חילול שבת. כדי שלא יהיה חילול שבת, המנדט היה פקע בליל שבת בחצות. כדי שלא יהיה חילול שבת, הקדימו אותו ליום שישי, זה יצא אייר. זה העניין. פעם שאלו את הרב אבא, עליו השלום, מה קורה בימינו? שהקדימו את יום העצמאות כדי שלא יהיה חילול שבת. הוא אמר, אין לך סימן למדינה יהודית כמו הדבר הזה. כדי לא לגרום חילול שבת, חכמינו הקדימו את פורים, הקדימו, שינו תאריכים. למה? כדי שלא יהיה אחד בישראל שיתאה. אז גם אנחנו, כדי שלא יהיה חלילה אחד בישראל שיתאה, ככה עושים. אז אנחנו ביום הזה או ביום אחר, כל יום, כל פעם שאתה מתפלל שחרית, כל פעם שאתה אומר, זוכר חסדי אבותינו ומביא גואל לבני בניהם, כל פעם שאתה אומר, תקווה שפר גדול לחירותנו, כל פעם שאתה אומר תפילת מודים, כל יום תגיד, טוב להודות להשם. מודים לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסדים גדולים, ויהי רצון שיגדלנו גאולה שלמה במהרה בימינו אמן.